מיכאל, תגיד שלום. שלום. סטס, שלום. ישראל, שלום. 4 חבלים, 4 גולשים. עושים כרגע יד רביעית על הבניין. הבניין גמור, יד אחת של צבע. עכשיו עושים את הפינישים של היד הראשונה. מחר יעשו יד שנייה של סיקלסטיק 560. צריך להוריד את כל השיחים האלה. לאחר מכן לעשות תיקוני טיח, ספיקה רפ, מונוטופ לשיקום ברזל וגמר בסיקלסטיק 560. הערכת צינור לניקוז מזגן. ישראל, תעשה שלום לחברים. אחלה יופי שבעולם.